vraiment, tu étais dans le chiffre d'art de ma haute sirtonne. אז הסרטון היום יעסוק באופנה, בבגדים, בעצם בהול שעשיתי ממש ממש היום. בגלל זה השמש היא קצת על הפנים שלי, אני מקווה שלא יראו את זה במצלמה, כי עכשיו ממש עכשיו חזרתי. מה זה הול? הול זה בעצם שאני מראה לכם מה קניתי. פשוט מראה לכם דברים שקניתי, כדי לשתף אתכם, כדי להראות לכם. כמובן שקניתי את זה בכסף שלי, לא קיבלתי את זה ולא שום דבר. ככה שלמי שגם אין כוח לסורי בחנויות, אז אני אשמח אם איכשהו ההול הזה יעזור לכם לדעת מה יש, מה אפשר לקנות, אם שווה לצאת מהבית בכלל. אז טוב, בואו נתחיל. אוקיי, אז שקית הראשונה שלי היא מ-H&M. עשיתי שם קנייה יחסית נחמדת. אוקיי, אז דבר ראשון שהייתי חייבת זו שמלה לחתונה. ובחרתי את השמלה הזאת, כאן נזכור את הריג'רד שתוכלו לראות, השמלה הזאת, היא בצבע אפרסק, היא מהממת, יש לה כזה קאפים של חזייה, ככה שלא צריך ללכת עם חזייה, ויש לה פשוט מראה נסיכותי ומהמם, יש מין תחרה כאן ובד שיפון פה. היא מדהימה על הגוף, היא ממש מחמיאה, מטשטשת מה שלא צריך לראות ומחמיאה את מה שכן צריך להראות, ואני ממש ממש אהבתי אותה. יש לה גם גומי כאן מאחורה, ככה שזה נמתח אם יש לך היקף חזה יותר גדול, יותר קטן, ושמלה מהממת עכשיו לעונת החתונות. אני ממש ממש אהבתי אותה. אז השמלה הזאת עלתה לי 199 שקלים, שזה סביר לגמרי לשמלה שאני הולכת איתה לאירועים, לחתונה בקרוב מאוד. אגב, היא מגיעה גם בעוד צבעים, אני חושבת בשחור ולבן, אבל כמובן לא יכולתי לבוא בלבן לחתונה, אז לקחתי את האפרסק. אוקיי, המוצר הבא שאני אראה לכם זו החולצה הזאת. היא חולצה עבודה, זו חולצת בטן. אני יודעת שיש הרבה שסולדות מחולצות בטן, אני מתה על זה. כמובן אם נכנס בגזרה יחסית גבוהה, אני לא רוצה שכל יראו את כל הבטן שלי משתפכת החוצה, אני רוצה שזה שיקי ומגניב ויפה. אז זה בדיוק אחת מחולצות הבטן שלדעתי נורא נורא מחמיאות, כי היא ממין בד כזה שיש בו לייקרה והוא קצת נמתח, ובאמת שהיא מהממת על הגוף, וגם אפשר לגוש אותו בלי חזייה בגלל שזה באמת בד ולייקראי, ויש לה כזה גב פתוח, אני חולה על גב פתוח, והמלמלה הזאת תמיד עשה לי את זה. החולצה הזאת עלתה 79 שקלים. המוצר הבא שקניתי הוא מכנסיים. המכנסיים האלו. רגע. אלו. זה מכנסיים עם גומי. ממש מגניבות, הם מבד סטני כזה. יחסית מבריק, זה מנומר וזה נמתח, וכאן יש לזה מין קטע נחמד שזה כאילו חצי כזה חצאית, לא יודעת, זה ממש מגניב, ממש ממש אהבתי את זה, וזה עלה רק 59 שקלים, אז ברור שחטפתי את זה. וזהו, זה נראה לי מגניב ככה ליום יום, מכנס ממש נחמד. אוקיי, המוצר הבא שרכשתי עוד מכנסונים קצרים, הנה הם עם ורדים כחולים, הצבע שלהם הוא שמנת ולא ממש לבן, זה די שמנת, זה גזרה די גבוהה עד הפופיק, וזה באמת מהמם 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 על הגוף. אני חושבת שזה גם נורא יפה לקיץ עכשיו, זה גם כאילו צבע בהיר, גם הפרחוני הזה, גם הפרנזים האלה פה, זה יראה מהמם על שיזוף. והמכנסון הזה עלה 99 שקלים, והוא בהחלט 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 שווה את המחיר בעיניי. אז הפריט הבא שקניתי, עוד חולצת בטן הכי פשוטה שיש, כזו שחורה. לקחתי אותה במידה יותר גדולה מהמידה שלי, כי אני לא אוהבת שחולצות בטן הן ממש צמודות, אז לקחתי מידה אחת מעל. יש לה כזה מחשוף של משולש כמו שאתן רואות, וזה מאוד מאוד מחמיא.
היא גם מבעד לייקרה כזה, לא בדיוק לייקרה, לשמרת לייקרה זה נשמע הכי שעות ה-80 והכי מכוער, אבל זה בעד קוטנה שמשולב בו לייקרה לדעתי. וככה זה נראה מאחורה, ככה זה מקדימה, והגופיה הזאת עלתה לי 20 שקלים, שדוגרי זה המחיר שהיא שווה, אבל משום מכל החנויות בגדים האחרות, לוקחים עליהם לפחות 100 שקלים, אז אני ממש שמחה שקניתי אותה במחיר הזה, והיא תשמש אותי הרבה בקיץ. אז המוצר האחרון שקניתי מ-H&M הוא שמלה מקסימה, שכבר מתה ללבוש אותה לאיזה יום קיצי וכיפי, עם איזה כובע רחב שוליים כזה בהיר. הנה, אוי, פתוחה, כפתורים פתוחים. רגע, אני אסגור מהר שתראו. אז הנה, זה השמלה. היא פשוט מהממת בעיניי, אני ממש אוהבת את הגזרה שלה. זה בעד קוטנה רגיל, היא מזכירה לי מין שמלות של פעם וינטג' כזה, נגיד משנות ה-60, יש לי כזה את הפנסים פה, זה באמת מראה כזה של פעם. ויש הדוגמה של דייביז עליה, שזה הפרח אהוב עליי, ואני ממש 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 אוהבת לה. היא גם יפה על הגוף, היא יושבת ממש יפה, היא לא צמודה מדי, לא רחבה מדי, היא באמת יושבת ממש טוב, וממש אהבתי אותה. היא עולה 99 שקלים, אני חושבת שזה מחיר ממש ממש טוב, בשביל שמלה כזאת מהממת, שכנראה תשמש אותי כל הקיץ. אז זה היה הפריט האחרון מ-H&M, אבל לפקית של H&M התגנבו לי הטישויים הקטנים האלה, חבילות קטנות של טישו, של מיני מאוס, שקניתי היום בסופר פארם. וזה פשוט כל כך כל כך מתוק שהייתי חייבת להראות לכם. ומגיע בעריזה של שש חבילות, וזה עולה כרגע במבצע בסופר פארם 5.90. אז החנות הבאה שהייתי בה זה אמריקן איגל. אמריקן איגל בעצם עשו עלייה לארץ לדעתי לפני שנתיים בערך. זה מותג אמריקאי, די דומה לאברקרומבי, כזה די בייסיק. מזכירים תמיד את הבנות של קליפורניה, שהגולשות, מגניבות. ואני אוהבת ממש להגמות שם בייסיקס, למשל רוב התחתונים שלי משם, חזיות, טרנינגים, טייצים, ג'ינסים, אני ממש ממש אוהבת את כל זה. אז לכבוד הקיץ החלטתי לפרגן לעצמי בג'ינס קצר חדש, והנה הוא. ג'ינס בהיר, מהמם, אני ממש ממש אוהבת אותו, גם לאחורה שלו. הוא קצת קרוע, יש לו מראה כזה הרוס כזה, מה שנקרא באנגלית. יש לו כיסים, הוא די קלאסי, הוא גבוה, הוא די גבוה, הוא מגיע עד הפופיק, והוא היה במבצע. היה 40% הנחה על כל המכנסיים הקצרים, אני חושבת. אני לא יודעת אם גם על ג'ינסים הרגילים, אבל על הקצרים בטוח. והוא עלה לי בסביבות ה-130 שקלים, רגע. כן, הוא היה לי 132 שקלים, ואני חושבת שזה בהחלט מחיר הוגן לג'ינס קצר מחנות שהיא מותרת, שיש לי אחריות אם קורה לזה פתאום נקרא או משהו כזה, יש לי לאן לפנות, ו-130 שקלים מכנס קצר זה ממש סביר. וזהו, מה דעתכן עליו? חמוד, לא? יש לו ריח של חדש, אני כל כך אוהבת ריח של ג'ינסים חדשים. אוקיי, אז זה היה ההול שלי, של הבגדים שרכשתי לי היום, ביום הכיף עם חברתי הטובה והמדהימה יסמין. אני ממש מקווה שנהניתם מהסרטון, אני מקווה שהוא עזר לכם, שהוא עזר לכם לדעת לאן שווה ללכת. אני חושבת שהיו דברים מהממים ב-H&M, הם הביאו קולקציה ממש יפה. לא הספקתי להיכנס לאגף של הלבשה התחתונה למרות שממש רציתי, תמיד יש שם דברים שווים, מציאות שוות. ובדרך כבר היינו נורא יפות והיינו חייבות לחזור הביתה, אז בדרך עברתי ליד החלון ראווה של Forever 21, ויש שם דברים כל כך כל כך יפים, ואני חייבת לחזור ולשדוד את החנות בקרוב מאוד. אז שווה לכם לדעתי גם לבדוק שם מה קורה. אז זהו, אני מקווה שיהיה לכם קיץ נפלא וכיפי ושזוף וחמים, בעיקר למי שיוצאת לחופש בקרוב. ואני מקווה שאהבתם את הרכישות שלי, ואני אשמח אם תגידו לי מה אתם חושבות עליהם פה למטה בתגובות. וזהו, אז נתראה בסרטון הבא. ביי ביי!